חכי רגע, אני מחפש כרטיס האשראי שלי. זה ייקח לך הרבה זמן? לא, בבקשה. עוד שירות מתקדם באפליקציה החדשה של לאומי. היום לא צריך כרטיס כדי למשוך מזומן מהכספומט. בלעדי ללאומי דיגיטל טאץ'. מצמידים את הסלולרי לכספומט, מקישים קוד סודי והכסף אצלכם ביד. הורידו עכשיו את האפליקציה החדשה של לאומי. לאומי דיגיטל טאץ', בנקאות סלולרית מובילה בישראל. לאומי איתך.